חברים, כאן תומאס, והם רוצים לעשות סרטון ממש חדש. אני כאן במגרש. הוא פה איתי במגרש, אנחנו עושים דו-קרב פנדלים. יאללה, קרב פנדלים, אני וקריסטיאן, והנה השאר, ויאללה, בואו נתחיל. יאללה. המשחק עד חמש. בוב, תשוף. ככה טוב? כן, ככה טוב. יאללה. פנדל הראשון לי, חברים. בוא אומרים אם אני מכניס את זה. וזה 1-0. 1-0 לי, חברים. לך לשער. בוא נראה אם אני תופס. תומאס מכניס עליי גול, בוא נראה. ותומאס החתיק, חברים. תומאס החתיק. עכשיו אני יכול לעשות 2-0. אפס, חברים. איזה גול. אומרים, אני מטפס, תומאס מכניס עליו. גול! ואיזה היה גול, חברים. זה עבור את הקו. אז זה 2-1 לי. איזה גול. ואיזה גול בשמאל, חברים. נכנסתי גול בשמאל. למה שר ככה גבוה? נכנסתי גול בשמאל, חברים. הוא שר כל כך גבוה. בוא נראה אם אני מכניס את זה. וזה 4-2. זה גול? לא, זה לא גול, לקחתי את זה. אם אני מכניס, אני מצליח. לא. כן, 4-2. ואיזה גול, חברים. ניצחתי את תומאס באתגר הזה. 5-2. והנה תומאס. תראו, תראו את הגול. יאללה, תומאס, בוא נסיים את הסרטון. אז מקווה שנהנתם. תנו לייק וסאב. ועל הפעמון ועל העיגול של התמונה שלי, אתם תראו את כל הסרטונים, ויאללה ביי. ביי.